בימת שיר. ריקוד הקולות, ספר שירים שני לאורנה ריבלין, ילידת 1961. מתוך תקליטו נספח לספר, נשמע את המשוררת קוראת משיריה. נמר פנגיאנגי עולה מן האגם, מרקיד אותי על גשר צר במחול גשם אינדיאני, אותי במעגל טופים על גשר צר מרקיד ושר, שאהיה מחול עולה מן האגם וארד פעימות פעימות, ארקיד אותך נמר פנגיאנגי על גשר צר, שתרד פעימות פעימות עד שולחן הכתיבה. דיבר בי, ונקשו הצטרובלים אלה באלה, ודיברו בי אף הם. ובאתי סביב לו, ודיבר בי דברים אחדים, ושתל אותי בערוגות עוגה. סביב סביב לו שתל, והשקע אותי מספל מחתני וירוק, ודיבר בי, ודיבר בי, והיטה ראשו אל ראשי. אג עוגה סביב לי, עמד בתוכה, ודיבר בי דברים אחדים. נקשו הצטרובלים, ודיברו בי אף הם. דיבר בי מאוד, והייתי נשובת בכדור פורח, ופרחו אגסים לא בעונתם, ופרח השקד לא בעונתו, ואורי סמור וגבי אל הקיר, כי דיבר בי אהבה, דיבר בי מאוד. אורנה ריבלין, מתוך ריקוד הקולות, שירים 1982-2013. הספר יצא לא מכבר בספרי עיתון 77, בימת שיר.